אנחנו ממשיכים בסייעתא דשמיא לסעיף ט' שעוסק בדין נר של חלב שאסור באכילה שנטף על כלי. מה דין הכלי? כתוב בתרומת הדשן שתלוי באיזה נר חלב מדובר. אם מדובר בנר חלב מוצק כמו נר של שעווה, הדין הוא שהכלי צריך גרירה, כלומר לגרד שכבה דקה מאוד מגוף הכלי. לעומת זאת, אם מדובר בנר חלב נוזלי כמו נר שמן שנטף על כלי, הכלי צריך עגלה, וכן פסק השולחן ערוך. התז והאשך מציינים נקודה חשובה, שנר נוזלי מצריך עגלה רק אם החלב נטף מהפייה של הנר ליד הלהבה, אבל אם החלב נטף מצד אחר, מספיק גרירה. שתי דינים נוספים שמובאים בפתחי תשובה. אחד, אם הפתילה נפלה על הכלי, הכלי גם כן נאסר, אבל אם רק נפל אפר של הפתילה, הכלי מותר. ודין שני, שהפתחי תשובה נוטה לאסור להדליק סיגריה מנר של איסור. דין נוסף וחשוב מאוד שמובא בסעיף שלנו ורלוונטי גם להלכות שבת, מה דין המרק שבתוך המצקת? לפי המהרי"ל דין המרק ככלי שני, אלא אם כן אני משהה את המצקת בתוך הסיר של המרק לזמן ממושך, שאז דין המרק שבתוך המצקת ככלי ראשון. לעומת זאת דעת התז שבכל אופן המרק שבתוך המצקת נחשב ככלי ראשון. לסיכום הסעיף שלנו, נר חלב שנטף על כלי, אם מדובר בנר חלב מוצק, הכלי צריך גרירה, כלומר לקלף שכבה קטנה מגוף הכלי, ואם מדובר בנר חלב נוזלי, הכלי צריך עגלה, בתנאי שהחלב נטף מהפייה של הנר ליד הלהבה. הדין השני שראינו, פתילה שנפלה על כלי, ראינו שהכלי נאסר, אבל אם נפל רק אפר מהפתילה, הכלי מותר. דין שלישי, להדליק סיגריה מנר של איסור, ראינו שהפתחי תשובה נוטה לאסור. והדין האחרון בסעיף שלנו, דין מרק שבתוך מצקת. לדעת המהרי"ל דינו ככלי שני, אלא אם כן המצקת שוהה בתוך הסיר של המרק, שאז דין המרק שבמצקת ככלי ראשון. ולדעת התז, בכל אופן, המרק שבמצקת נחשב ככלי ראשון. לסיום נקרא את לשון השולחן ערוך. נר של חלב עשוי כנר של שעווה שנטף ממנו טיפה על כלי, אין צריך כי אם גרידה. אבל חלב מאותח חם שנפל ממנו טיפה על כלי צריך עגלה.